אני לא יודעת בסרטון השני שלי לערוץ, ובגלל שלא הגעתם למטרה שאמרתי לכם, של 5 לייקים, אז אני אשחק בבורסטר צ'יטים, ולא בבורסטר אמיתי, ושנגיע ל-5-10 לייקים, אני אראה לכם את המדריך לזה, כאילו איך להוריד את זה. ויש פה את כל הדמויות, עם כל הסקינים, מקבלים את כל הדמויות נראה לי בחינם, או שאתה פה צריך להשיג אותם. זה גם קל, יש לי גם חברים שמשחקים בזה, קליל חבר'ה. רק 5 לייקים ואני מראה לכם את המדריך איך להוריד. יש בזה גם כוכבים, יש הכל. יש אפילו את התיבות הישנות. כל מה שאתם רוצים יש פה. אין פה משהו אחד שאין. אז יאללה, בלי חפירות, בואו נתחיל בסרטון. ולחבר'ה, אנחנו מתחילים את המשחק הראשון בסרטון. ומקווה שלפחות הפעם נגיע ל5 לייקים, כי אני גם יכול לעשות לכם מדריך איך להגיע כאילו איך להתקין את הבורסטר צ'יטים. אני אעשה לכם מדריך, ואני רק רוצה להגיע לפחות ל5 לייקים חבר'ה. זה מטרה של נובים, זה רק הסרטון השני שלי. אני מבקש שכל 5 לייקים. אם אתם גברים סוסים על רצח, פנקו באיזה 5 לייקים, כאילו שכל צופה ייתן 5 לייקים, כאילו כל צופה לייק אחד. בגלל שאני לרוץ אני מתבלבל, אל תדאגו חבר'ה. אני אומר לכם, בקרוב, נראה לי עוד כמה ימים, אני אעשה את אתגר האוכל, שאני פשוט אוכל את כל הדברים שיש בברולסטאר, כאילו אם זה נגיד פיצה או צ'יפס או המבורגר או סוכריה על מקל, כל מה שיש בברולסטאר אני הולך לאכול. ואתה יש, אני אבחר לעצמי כל מיני מאכלים, אולי גם נביא איזה אורח או 2 שיעשו איתי את האתגר. אני כבר אומר, האוכל שאני אעשה שם זה לא יהיה אוכל מדויק, כי שמעו, אני לא אינדה. אם עושה את זה מדויק, אינדה יש לו כבר הרבה זמן יוטיוב, יש לו מלא עוקבים, אני אוכל את אותו אוכל אבל לא באותה צורה, סבבה? אתם תסלחו לי על זה, נכון? טוב, מקווה שכן. ואל תדאגו חבר'ה, בהמשך יהיו סרטונים הרבה יותר טובים. אני יודע שזה עושה נגיד קרינג' בטירוף, ואני כל הילד שרק מנסה לעשות סרטונים טובים, אבל בעצם זה יוצא גרוע. הם לחיים והם עושים עליי 2 טים. אתם הייתם מסריחים. תביא לי אותי. לא. שונא טימייטים, שונא. איך אני שונא טימייטים, אלוהים. וואי, הם עושים עליי טים. הלך עליי. לא. לא, כמעט הרגתי את ההוא עם ה-11. טוב, עשו עליי טים, לא נורא. תודה לכם, בואו נעבור למשחק השני. אוקיי, אז חברים, באתי לשים רדי ואז מישהו יצטרף אליי. הוא רשם לי שהוא רוצה להיות איתי בסרטון, שאתם רוצים. אז אני שנייה אשים מישהו ונתחיל. יאללה חבר'ה, התחלנו את המשחק. מקווה שניתן פה בווין, כדי שננצח. וכיף, ויאללה, נקווה לטוב. אורי המלך משחק איתי. נקווה שניתן פה איזה ווין. אורי המלך! היידה. אופס, אשכרה בצפסתי את זה. יש פה את הקולט, הסקין המטורף הזה. בבורסטר צ'יטים יש פה הכל. אתה הולך למות? תהרוג אותו אורי? יופי. אני בכוונה קצת בשקט כי אני רוצה לקחת פה איזה ווין. אין לי חיים. אני חכה שתמלאו לי החיים ואני קצת אהיה בשקט יותר. הנה הרובוט. יש פה קרל.
אתה הולך למות, אח שלי? לא. הנה דוג. לא, לא, לא. לא, כולם עליי, כולם עליי. בפרצוף שלך, אימא'לה. אימא'לה. כולם באים אלינו כי אנחנו עם 12. למות כבר. נו. זהו, מת. עכשיו על הקהל. כמה דמג'. אורי, לא, אורי, אל תמות. טוב, אורי, כמה הרגת. בירייה אחת. ואת מתה. איזה ג'י קליל. נתנו פה אחלה פייט. טוב, בואו נראה איזה מוד ישים. נשים. נראה לי שעוד דלאות. נחליף דמות. אנחנו נשים רדי ואתם תראו מי בחרתי. חבר'ה, עוד איזה אורח בא אליי. כאילו מה זה בא אליי? פשוט תזמין אותי. שאלתי אם הוא רוצה גם להצטרף לסרטון. הסכמתי לו. ועכשיו אנחנו 3. וזה לא מתוכנן באמת. סתם הם מזמינו אותי. באמת, זה לא איזה תכנון או משהו. לא. לא, אורי המלך. יופי. לא, שכחתי מאיתנו. הנה, קינג ואורי המלך. יאללה, תתנו פה בראש. טוב שלכם, קינג ואורי המלך. בוא. לא. תמותי. לא. אומרים לו להיות מעצבנת. אבל פשוט גנבו לסטו את האולטי והביאו את זה למילודי. לא מכבד. תמות אח שלי. מילודי זוזי. דינמייק לא כל כך טוב למפה הזאת. לא, את לא הולכת לחיות. מתה. הולך למות. לא, קינג מת. גם אתה אמרת, יש לי הייפר ואולטי. בוא ביחד, אורי, נפרוץ סתם. מלודי? לא, מאיפה הגעת? לא, להעיף. קחו את המתנה אם אתם יכולים. לא, רק שהם לא ישבו. מתנה, אני שומר עלייך. יאללה, בוא. מלודי לא. לא, דינמייק אחר. אתה לא תיקח את זה. אין לי חיים. לא, נו. יאללה. ג'י. וואלה, הם די סחבו אותי, אני חייב להודות. טוב, חבר'ה, בואו עכשיו נשים את המוד של המטען. לפה אני שם את ג'קי, ממש טובה לפה. כי כולם יודעים את הטריק. רק מי ששיחק פעם יודע למה ג'קי טובה לפה. באמת, רק אלה ששיחקו פעם יודעים. ואני אסביר לכם למה. יאללה, שימו רדי. נחזור אליכם שהתחלנו משחק. יאללה חבר'ה, התחלנו. ובואו תראו למה ג'קי כל כך טובה לפה. תראו למה. כי אז, שמישהו בא לראות בכם, הוא יורה פה, ואז הם חושפים אותו בגלל העגלה. אני חושב פעם זה היה ככה. אני מקווה שזה גם ככה היום. ואז ג'קי פשוט יכול לעשות ככה ולהרוג את כולם שנמצאים פה. נגיד ספראוט יורה את זה מעל. אז זה כנראה לא הולכת לפגוע. וג'קי, למה היא טובה לפה? לא נראה לי הבנתם. זה, כי אם נגיד יש פה איזה בול, אני בערך כזה פה, הוא בצד השני, הוא יורה בי, זה פוגע בעגלה ולא פוגע בי. ואז אני יורה בו וזה פוגע גם בצד השני של העגלה. אז ספראוט דווקא חזקה לפה. את יכולה לראות מעל העגלה.
לא, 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 מנצחים. לא! לא, הסברתי, הייתי עסוק בלהסביר לכם שהפסדתי. מה זה הפסדתי? טוב, אז כנראה שג'קי אולי לא הניצחון, כנראה שהיא לא המתכון. אני אשים את הקריש בייבי שרק. וואי, זה סקין כזה מוזר. סקין מוזר, אבל גם קצת מכוער. עוד מעט נעשה את הרובוט, שימו רד, יאללה. אין לי זמן לזה. די! יודע מה, יאללה, בשבילך. שוד דלתות. עכשיו. אני שם. טוב, לא, נו, אין ישירות, יאללה. שימו רדי. יאללה, אל תחנקו. יאללה, אורי המלך, בגללך שיניתי מוד. יאללה, שימו רדי, אין לי כוח לחניקות שלכם. נו! יופי. אל תגידו שאני לא זורם. שיניתי בשבילם מוד אפילו. יאללה. חברים, אני מאמין בכם. יאללה, בוא ניתן בראש. אבל שאנחנו מגיעים ביחד ל100 מנויים, אני יודע שזה ייקח עוד הרבה זמן, אני עושה חשיפת פנים. אוקיי? חשיפת פנים, אמא שלי אמרה לי לפעמים לא להראות. אז אני אראה את זה, כאילו, חשיפת פנים, רק אם אני באמת אראה שאתם ממש רוצים את זה. אמא שלי אמרה לי, לא כדאי כל כך להראות. אבל אני אמרתי, אני אעשה הכל בשביל הצופים שלי. תזכרו שעשיתי את הרצף רק בשבילכם. לא, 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 וואי, וואי, הפרק הזה עושה לכם וואי, הפרק הזה מטורף. הפרק הזה עושה 3 נגד 1. אוי, אוי, מנסים לפה ויהיה טוב. כבר לא יודע. לא, לא, די, הפרק הזה מטורף. די, די. הפרק הזה עושה עלינו 1 נגד 3. טריו. 1 נגד 3. די. נמאס לי. בוא לפה, זהו, אתה מת. זהו, שלא אותי וההיפר, אני עומד להפציץ. טוב, בלי ההיפר אני אקח אותי. לא, רוץ פנג, רוץ! קח את הדלת! רגע, אני לא מאמין לך, אורי! בכוונה שמתי ההיפר כדי להיות מהיר זוזי. לא! די! למה? למה עשית את זה פנג? זה בסדר, טוב, לא נורא. לא בוכים על מתנה שנלקחה. שאני יודע שיש בה פרנק. אין, הפרנק הזה פשוט מטורף. 20 שניות. אנחנו חייבים לרוץ לעשות פה קאמבק. 15 שניות, אין זמן. זוז פרנק, זוז, תעשה עליו. סטורי קינג. אבל אני חייב לרוץ עם המתנה, זוזו. זוזו! יואו, נו! זה פרוים הם, יואו, איזה טובים. טוב, נראה לי נעשה נוקאוט אם יש. פעם אין נוקאוט. טוב, אז נעשה כדור בראונר נראה לי. עזבו, אין לי מושג מה לעשות. מצב תלומה, לא יודע, מה שיצא יצא. טוב חבר'ה, זה נראה לי משחק אחרון לסרטון, כי הוא מתחיל לצאת קצת ארוך. אבל בעתיד יהיו סרטונים ארוכים יותר, כן, אל תשכחו. נראה לי נשים את מייזי. טוב, נו, חופר לי על כדורגל. יאללה, קינג, בשבילך, אח שלי. יאללה. רגע, הוא רשם לי משהו. הוא מוכר את חברים שלו. וואי וואי. הוא רוצה למכור אותו. יודע מה, יש לי רעיון, חכו רגע. טוב חבר'ה, אז אורי וקינג עשיתי איתם הסכם, כי הם שתיהם רצו דו, אבל היינו 3, אז אמרתי להם
שפעם אחת אני אעשה אם הורידו, ופעם אחת אם קינגדו, ואז אני אגמור את הסרטון, אז יאללה. אורי שים רדי, ויאללה, 2 משחקים אחרונים, מקווה שניתן פה בווין, ויאללה, גו. עכשיו אני קצת יותר בשקט. איזה כיף שיש פה FK. אבל זוזי! זה לא אותה FK, לא אותך. אוקיי, יש לי טיפה תקיעות במשחק, אבל זה לא מה שקרה לי למות. פשוט לא הייתי הכי וואו. אוי לא, אני חושב שאנחנו הולכים להפסיד את המשחק. אני גם בזבזתי שדרוג. מה שאומר שיהיה לי קשה יותר. יש לי רק 2. לא, הוא בא אליי. הוא אלינו. זהו, אני פה. הרגתי פנגים 6 יהלומים. עכשיו יש לנו סיכוי לנצח. יופי אורי שהרגתי את הרובוט הזה. עכשיו קיבלנו את 3 ויש לנו סיכוי. לא, היא מלא טובה. לא, זה הפנג. מבטיח שהיה לי תחושה שהפנג הזה עם הפייפר. פנג, אני ארוג אותך עוד פעם. לא! אמרתי שאני ארוג אותך עוד פעם. לא, אתה תמות. רוץ. 7, 6, 5. אורי, נותן לך את הרן. נותן לך את הריפ. רן. דו. נתתי לך את השיר. אתה תסיים. וואו. מת? לך תתרכב שם בזון. לך תרכב. אתה מת. לא. אתה מת. GG, אשכרה ניצחנו. בזכות אורי אבל ניצחתי. רגע, עכשיו אני אעשה משחק עם קינג ונגמור את הסרטון. טוב חבר'ה, יש לנו מחליף לקינג. קינג בסוף לא רצה. אז הבאתי אותו, את מי שרצה. נראה לי קוראים לו אימרי. טוב, אז אני פה עם אימרי במקום קינג. אפשר להגיד שקינג ויתר לו. יאללה, אני ואימרי. אימרי זה נותן בראש. בינתיים הרגתי את אמז. בירייה אחת אני כבר מתחיל להוריד את ברוק בוואן שוט. וואו. ראיתם עכשיו כמה עשיתי וכמעט ולא לחצתי? אמא, אז תבינו כמה זה מטורף. יופי, טוב שלך, אמרי. תמות אחי, למה? בסה. לא נורא. היי, פורטל של אמרי. פורטל מעצבן. בואי אליי צ'רלי ומג. לברוח. לא, פספסתי. אשכרה. לא. לברוח. מהר. לא. טוב, לא נורא. נגמור את הסרטון עם מקום שני. טוב, אז זה הסרטון להיום, ויאללה ביי. אל תזכרו שהמטרה זה 5 לייקים, אחרי זה גם אני אראה לכם את הערוץ טיקטוק, שזה לא נראה לי מעניין אף אחד, אבל גם אני אראה לכם איך מורידים את הברולסטאר צ'יטים המטורף הזה. יאללה ביי.